לשון הרע הוא כשמספרים דבר שאם יתפרסם עלול לגרום היזק לחברו בגופו או בממונו או אפילו להצר לו או להפחידו. זאת אומרת, כל לשון הרע שיכול לחז ושלום להציק או לגרום נזק, כן, בגופו של החבר או בממונו, הרי זה גם בכלל איסור לשון הרע חמור ביותר. וגם אפילו לשון הרע שיכול לגרום לאנשים להפחיד אותו, כן, או על ידי הדיבור הזה יפחידו אותו, גם זה בכלל לשון הרע חמור ביותר. הגמרא אומרת שגרמא בנזיקין אסור. אסור לספר דבר שאם יתפרסם יכול לסבב רעה לחברו. אפילו שאתה מספר את זה באופן עקיף, כן? לפיכך כל דיבור שהוא, ואפילו אין הוא דיבור של גנאי, שעלול לגרום נזק למישהו על ידי הפירוש של הדברים, הרי הוא בגדר של לשון הרע ואסור לספר אותו כלל וכלל שמה יזיק לחברו. תראו כמה כוח יש בלשון, שבמילה אחת אדם יכול לעשות נזקים הרבה. והאומר לשון הרע, כן, אומרים חז"ל הקדושים, האומר לשון הרע הורג שלושה, המספרו והמקבלו והנאמר עליו. זאת אומרת, זה שמדבר, זה ששומע וזה שמדברים עליו, שלושתם הם נכללים בדבר הקשה הזה. כמה צריך להיזהר רבותיי, יהי רצון שנזכה כולנו לשמור לשוננו לפינו מחסום, נזכה כולנו לקדושה וטהרה, שהדיבור שלנו יעלה מעלה מעלה רק בקדושה ורק דיבור נקי וטהור, אמן כן יהי רצון. אמן. אמן.